שלום לכולם, כאן טקו בישראל עם סרטון חדש. היום אני רוצה להראות לכם איך להוריד אפליקציות שעולות כסף מהאפסטור בחינם. אז בואו נתחיל. הדבר הראשון שצריך לעשות זה להיכנס לספארי, לגוגל ולחפש את האתר app.ishare.com. אני אשים לזה גם לינק בדסקריפשן שתוכלו להיכנס לאתר בעצמכם. אוקיי. עכשיו נלך לאפסטור, נחפש אפליקציה שעולה כסף שאני רוצה להוריד בחינם. הנה יש את זה. Geometry Dash. זה עולה $2. כמו שאתם רואים. ואין לי את האפליקציה הזאת. אם אני אחפש אותה אני מוצא רק איזה שאני יכול להוריד. שהם נותנים לי הצעות להוריד. אז אני אכנס לספארי עוד פעם. לחיפוש. ואני אחפש את זה. Geometry Dash. שימו לב שזה גם נותן לכם את האפליקציות שעולות שמכינה בעצם ולא רק שווה כסף. אז יש פה על Geometry Dash Lite וה-Geometry Dash שעולה כסף. אז אני אכנס לזה שעולה כסף, אני אלחץ על install. ואז זה יבוא, ושאלתי אם רוצה להוריד את זה. ועכשיו זה אמור להתחיל להוריד את האפליקציה. אני אעצור את הסרטון ואני אמשיך שזה יסיים להוריד. טוב, אז סיים להוריד את האפליקציה, זה לא לקח הרבה זמן, לקח פחות מדקה. עכשיו אני אנסה להיכנס לאפליקציה, וזה יופיע. Untrusted Enterprise Developer. אז אם זה מופיע לכם, אתם לוחצים על Cancel, וצריכים להיכנס להגדרות. מכאן ללכת לכללי, ואז ל-Device Manager, או שייתן לכם פרופיל. אם יש לכם גרסה ישנה יותר זה פרופיל, ובגרסה 9.3 ו-9.2 אני חושב, זה Device Manager. אתם נכנסים. וכל האפליקציה שאתם מורידים, יהיה לכם פרופיל חדש לאשר. יש לי כבר שני אפליקציות, אז אני אכנס לראשון, שזה החדש, ל-Geometry Dash. עכשיו מפה, אני לוחץ על Trust. ועכשיו שאני אנסה להיכנס לאפליקציה, זה ייתן לי. כמו שאתם רואים, האפליקציה עובדת רגיל, כמו שאתה מוריד מהאפסטור. אתם יכולים לשחק בכל מה שיש כאן, שעולה כסף. יש לכם גם את האפשרויות שאין בה Geometry Dash כמו זה, שאתם יכולים להכין שלבים. אני אראה לכם שזה עובד. ואז אתם יכולים להכין שלבים בעצמכם. טוב, אז זה הכל להיום. אם יש לכם שאלות על כל דבר שאתם רוצים לראות בסרטון הבא, או אם אהבתם את הסרטון תעשו לייק וסובסקרייב לערוץ. זה עוזר לי מאוד שאתם עושים לי לייק לערוץ וסובסקרייב. תודה שצפיתם בסרטון ולהתראות.